כתוב בהגדה, מתחילה, עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבדתו, שנאמר, מתחילה, עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שנאמר, ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר השם אלוקי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח, עברי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. אנחנו מזכירים בהגדה, שבעצם כל תחילת ההיווצרות של עם ישראל היה מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות כלל גדול. לפני שהקדוש ברוך הוא מקרב את האדם לאמת, לתשובה, לתורה, לאמונה, חייב לעבור על כל אדם מציאות שנקראת עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה הכוונה שאדם רחוק מהקדושה, רחוק מהתורה, רחוק מהאמונה, וכולו שקוע בדמיונות של העולם הזה. אחד רוצה להיות סגן ראש הממשלה, אחד רוצה להיות מיליונר במנהטן, אחד רוצה כל מיני דמיונות אחרים מהעולם הזה. וכל זה, ואחר כך הקדוש ברוך הוא מקרב אותנו. ומה הלימוד שאנחנו צריכים ללמוד מזה? תמיד לזכור שלולא קרב אותנו הקדוש ברוך הוא אליו, לעבודתו ולתורה ולאמונה, אנחנו היינו שקועים עד היום הזה בדמיונות העולם הזה. ומה נעשה מזה? להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. לזכור כל יום את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. אחד מהיסודות הגדולים שלי לסדר זה, לא את אבותינו רק הוציא הקדוש ברוך הוא ממצרים, גם אותנו הוציא. את כל הדור הזה הקדוש ברוך הוא מוציא ממצרים. אנחנו עכשיו בתוך תהליך יציאת מצרים. כי כל התשובה זה תהליך של יציאת מצרים. ואנחנו צריכים להתבונן בזה ולזכור את זה, וכל יום להגיד לקדוש ברוך הוא, תודה אבא שהוצאת אותי ממצרים, ממצרים הפרטית שלי. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.